בוקר טוב, שבוע טוב וחג חנוכה שמח. היום יום ראשון, כ"ד בכסלו תשפ"ב, ה-28 בנובמבר 2021. אני מתכבד לפתוח את ישיבתה השבועית של הממשלה. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. תודה. בוקר טוב. נתחיל בחדשות וריאנט האומיקרון. הזן מתפשט בעוד ועוד מקומות בעולם, ועוד מדינות מטילות הגבלות. אתמול בישיבת קבינט הקורונה הפעלנו צעדים מחמירים במטרה לשמור על ישראל מוגנת מבחוץ ופתוחה מבפנים. ככל שנדע יותר, נתאים ונדייק את הצעדים שלנו. מה שאני מבקש מהציבור זה סבלנות ומשמעת. אני מבין את העייפות מהחיים בצל הקורונה. אני שומע שאומרים לי, רק יצאנו מהדלטה ועכשיו הגיע זן חדש. זה לא קל לאף אחד, אבל זו המציאות. המשימה שלנו כממשלה היא לאפשר חיים שגרתיים ככל האפשר. לשם כך אנחנו מבצעים הערכת מצב בכל יום מחדש, מעריכים את גודל וסוג האיום ומתאימים לכך את הצעדים וההגבלות. עכשיו צריך להדק בגבולות כדי לשמור על מדינת ישראל פתוחה מבפנים. אני מבין שאולי צריך לשנות את יעד החופשה ולהיכנס לבידוד כשחוזרים מחול, זה קורה גם אצלי במשפחה. ההגבלות על גבולות המדינה הן לא צעד קל, אבל זה צעד זמני והכרחי. ישנם ענפים שנפגעים כמו התיירות והתעופה, ואנחנו נותנים על כך את הדעת. הכי חשוב, כשאנחנו עומדים בפני איום, צריך כמה שכבות הגנה. לנו יש חיסונים. אני מבקש מכולם, לכו להתחסן, זה שומר עליכם. החיסון השלישי למבוגרים והמיני חיסון במנה קטנה יותר לילדים מונעים בסבירות גבוהה תחלואה קשה. גם אם נדבקים, אם יש את החיסונים, כנראה שהמחלה תהיה קלה הרבה יותר. הגנו על עצמכם, לכו כבר היום להתחסן ולחסן את הילדים. שיחות הגרעין בין איראן למעצמות יתחדשו בימים הקרובים בווינה. ישראל מוטרדת מאוד מהנכונות להסיר את הסנקציות ולאפשר זרימה של מיליארדים לאיראן בתמורה להגבלות לא מספקות בתחום הגרעין. זה מסר שאנחנו מעבירים בכל דרך, גם לאמריקנים, גם לשאר המדינות שנושאות ונותנות עם איראן. שר החוץ יעביר מסר זהה בפגישותיו בלונדון ובפריז השבוע. חשוב מאוד שבעניינים שנוגעים לביטחון המדינה, הממשלה מדברת בקול אחד. שר הביטחון בני גנץ חזר מביקור חשוב וגם באמת מקסים במרוקו. היה נראה שנהנתם שם, בני. אבל חוץ מקבלת הפנים החמה, נחתם שם גם הסכם MOU עם שר ההגנה המרוקאי, שיתחיל למעשה את שיתוף הפעולה הביטחוני הרשמי בין שתי המדינות בתחומי המודיעין, התעשיות הביטחוניות והאימונים המשותפים. התפתחות חשובה מאוד. ולסיום, הערב נר ראשון של חג החנוכה. כמו שאתם יודעים, יש מצווה לפרסם את הנס, שמים את החנוכיה על עדן החלון, וגם בימים כאלה של אי ודאות חשוב שכולנו נתמקד בטוב, נבליט את הטוב, נבליט את האור. אני מבקש בשם שרי הממשלה לאחל לאזרחי ישראל חג חנוכה שמח. עברנו את הדלתא, נעבור גם את זה. תודה רבה.